שלום לכולם. ערב טוב, יש לכם ברכה והצלחה רבה. שמחה גדולה. לב טוב. צמיחה גדולה. בריאות. שלום בית. ברכה בילדים. מי שצריך זוגיות טובה. פרנסה טובה. לב שמח. וכן יהי רצון ונאמר אמן. אנחנו נמצאים בפרשת חיי שרה. יש הבדל בין התפקיד של שרה לתפקיד של אברהם. מה ההבדל? שרה זה מלשון שר, נכון? אברהם זה מלשון אבא. כן? באמת, אברהם מגיב כמו אבא, אוהב את כולם, וגם את ישמעאל, אבל שרה מתנהגת כמו מלכה. וגם הברכה שלה, שיהיה לה מצאצאיה שרים ומלכים. כן? תודה רבה. כוח של שררה, כוח של מלכות, לא רק שרה היא לעומתה, אלא שרה לכל העולם כולו. מה הפירוש? היה, חכמינו אמרו, שהכוח הנביאות של שרה אימנו, היה גדול מכוח הנבואה של אברהם. אברהם זכה לברית בין הבתרים, לבי נשבעתי נאום השם, אבל הכוח של שרה לראות דברים, איך דברים מתפתחים. לכן אומר השם לאברהם, כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה. אז יש הרבה נשים שאומרות לבעלים שלהם, כל אשר תאמר אליך, כמו שאני אומרת לך, תעשה. כתוב, לא? אבל באמת, להבין מה העניין של שרה אימנו, שהוא למעשה כוח שעובר לדורות. זאת אומרת, זה מעשה אבות סימן לבנים. יש משהו בכוח של שרה שהוא מסוגל לראות למרחוק. חכמינו אמרו, מאיפה זכתה אסתר למלוך על 127 מדינות? תבוא בת ביתה של שרה שחייתה 127 שנה ותמלוך על 127 מדינות. מה זה המספר 127 פה העניין? אלא שיש פה משהו מהותי. מאיפה בא כוח המלכות של אסתר? זה אותם אותי אותם, אסתר ושרה. כן? יש לפנים את השררה. מאיפה זה בא הכוח הזה? מאיפה בא היכולת לבוא לחשברוש ולצוות עליו, ולהגיד, תעשה כך, תבוא היום, תבוא מחר. תתלה את המן, תהפוך את הגזרה, תשנה. איפה בא הכוח הזה? זה בא מהכוח של שרה אימנו. שרה אימנו, למעשה, היא יש לה עוצמה גדולה. היא אומרת, נכון, אני ואברהם רק שניים. שניים. וכל העולם מולנו. נכון? והם שני אנשים מאוד, מאוד בענווה. כתוב שהסמל של הענווה זה אברהם ושרה. אברהם אומר, ואנוכי עפר ואפר. ועם זאת, יש לו ולה אומץ ללכת, לקרוא בשם השם. מאיפה האומץ שלכם? מאיפה בא לכם האומץ? כל העולם כולו משתחווה לשמש, לארח לכוכבים, לאלילים וזה. אתם אומרים, לא, זה טעות. היכולת לבוא לומר לכל העולם כולו, אנחנו נראה לכם את הדרך, זה כוח של מלוכה, של מלכות, של אומץ, של גבורה, של יכולת לברר דברים. להגיד לישמעאל, החוצה, אגר החוצה. מאיפה זה? גם אברהם אמר לו, לא, לא מתאים לי. אמר לו, לא, זה הדרך הנכונה. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, שרה צודקת, שמע בקולה.
זאת אומרת, יש פה כוח, אומץ גדול. איך זה בא? אז איך זה בא יחד עם ענווה גדולה? איך יכול שאדם שיש לו כל כך הרבה ענווה, יש לו כל כך הרבה גבורה, כל כך הרבה מלכות? מאיפה זה בא? אגב, זה גם משה. משה רבנו היה מאוד ענב, מכל האדם אשר פני האדמה. אבל הוא מסוגל לבוא לפרעה, להגיד לו, פלח את עמי. פעם, פעמיים, 10 פעמים. אומר לו לפרעה, לא תישאר פרסה אחת בכל גבול מצרים. אנחנו לא נשאיר פה אפילו כבש אחד, לא נשאיר פה. גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות. זו גבורה גדולה. ללכת מול מלך האימפריה הגדולה, מול מצרים, ולהגיד לו, ככה תעשה. והוא עושה ככה. זה ענווה או זה גדולה? איך זה יכול להיות שזה, איך זה בא ביחד עם הענווה הגדולה? אותו דבר מקשים על דוד המלך. דוד המלך גדול, היה גם ענב גדול, ואומר, ואנוכי תולעת ולא איש. כן? אז איך דוד המלך ירדוף אויבי והשיגם ולא אשוב את קהלתם? מלך, עד היום המלכות שלו נמשכת. איך זה? איך זה בא ביחד? שאלה גדולה, נכון? שאלה ברורה. איך הענווה הגדולה הולכת עם השררה הגדולה? הרי בדרך כלל השררה זה גאווה. ופה השררה של שרה, של אברהם, של האבות, של האימהות, של משה, של דוד, זה בא עם ענווה. והתשובה היא שכל הכוח הזה שיש בעם ישראל, זה לא כוח שלנו. אנחנו לא מייחסים אותו לעצמנו. אם אדם מייחס את הכוח לעצמו, הוא באמת טועה. אבל אם אדם יודע שהכוח הזה זה כוח משמיים, הוא לא טועה. אדם, יש לו חוכמה. את החוכמה אתה המצאת? אתה עשית את עצמך חכם? עם ישראל הוא עם חכם, ידוע. הוא עם ישראל, רבע מכל פרסי הנבל בעולם הם של יהודים. למרות שאנחנו עם הכי קטן בעולם, 0.25%, אבל 25% מהפרסים שלנו. אדם יכול להגיד, התאמצתי, באמת, התייגעתי, עמלתי, זכיתי בפרס נובל. אבל מי נתן לך את החוכמה? מי עשה אותך עם חכם? מי עשה אתכם חכמות? בדיוק. הקדוש ברוך הוא עשה אותך חכם. עשה אותנו חכמים, עשה את הילדים שלך חכמים. עשה אותנו עם חכם. זה לא רק ה-25% שקיבלו פרס נובל וחכמים. כולנו חכמים, כולנו נבונים. כולנו יודעים את התורה כולה. אלוקים עשה אותנו חכמים. אדם מרגיש שלא. למה אני חכם? אז אני חכם. אבל תתבונן רגע. מי ברא לך את הפיקחות? אז הוא חכם. והוא לומד, והוא מתאמץ, אבל הוא יודע שזה מהקדוש ברוך הוא. משה רבנו קורא את ים סוף. יכול להיות לזרוח דעתו. וואלה, תראו איזה גיבור אני. קראתי את ים סוף. יהושע, ממית השמש. אני גיבור על השמש. כן? עם ישראל מצליח את אויביו. כבר 70 שנה. אני יכול להגיד, כוחי ועוצם ידי, עשה לי את החיל הזה. איך ניצחת 10 מדינות בשישה ימים? איך אתה מנצח את כל המיליארד מוסלמים סביבך? רוצים לאכול אותך חי, ולא מצליחים. אדם יכול להגיד, בטח, כל הכבוד לצהל. באמת כל הכבוד לצהל. אבל מאיפה יש פיקחות וחוכמה וכוח וגבורה בצהל? כי וזכרת את השם הלקחה, כי הוא נותן לך כוח לעשות חיים. אז זה אפשר להכיל ביחד גם את השררה וגם את הענווה. אני זכיתי לגדול בבית של הרב אליהו. ושם הרב זוכר
מצד אחד, היה לרב כוח פלא לברך, וזה הקורה. הרב נפטר לפני יותר משבע שנים, ומאז ועד היום, כל הזמן אני שומע, אנשים מספרים סיפורים מופלאים, על כל מיני דברים שהוא מברך, וזה קרה. לא סיפור אחד או שניים, אני רק בשבוע האחרון שמעתי איזה ארבעה, חמישה סיפורים. כל אחד יותר פלא מהשני. בא אליי מישהו בשבת, אומר לי, הייתי בשבת, אומר לי, הבן שלי, מביא לי את הבן שלו, אומר, הבן הזה, עד גיל חמש, וזה לא דיבר. אנחנו רופאים פה, רופאים שם, כלום. באנו לרב, רב שם את היד על הפה שלו, אמר לו, אדוני שפתיי תפתח, הופיע יגיד תהילתך, אמר לי, כך אותו מדבר. אומר, יצא מהבית, התחיל לדבר. אז את הסיפור הזה אני שמעתי מארבע אנשים שונים שזה קרה להם. זה הרביעי. ארבע אנשים שונים סיפור לי סיפור כזה שקרה להם, כל אחד אמר לי, זה קרה לי. היית בא לרב, אומר לך, אומר לו, איך עשית את זה? כל הרופאים לא הצליחו, איך הצלחת? אני מוכשר, אני חכם, אני פיקח. הוא יגיד, מה פתאום, זה לא אני. זה הוא. זה ההבדל. זה ההבדל. הוא אומר, נכון, אני בירכתי אותו, אבל זה אני, מה פתאום זה הוא עשה? אני ביקשתי, הוא עשה. אז הרב יכול לספר לכם, הרב, בבוא עצמו, זוכר הרב? הרב פעם בא לרב, נו תספר. פעם הרב הגיע לבית של הרב אליהו, הרב בישל לו ארוח. סיפרתי פעם לנשים, וזה גם, אפשר לראות את היחס אל הרב שהיה בכלל לגרעינים תורניים, לנצרת עילית בכלל, מאוד אהב את העיר, כל פעם שהם באים לרב, הם מבקשים ברכה לנצרת עילית, אמר, בעזרת השם יהיה, ובאמת חודש אחרי פטירתו של הרב, הגיעו לפה משפחות וישיבת הסדר, וכל זה צדיקים את התם, והכנסת אורחים, אני הולך עם זה חלק שמוע, אבל נגיד את זה בקיצור, ברשות הרב. אפשר לספר את זה עוד פעם, אני הגעתי, הייתי צריך לחזור, אז גרנו בכרמיאל לפני 18 שנה, והייתי צריך לחזור לכרמיאל. אמרו לי שהפסדתי איזה טרק, ואמרו לי שהרב חוזר בצפת, אני אחזור. הפסדתי אל הרב, הרב אמר, תבוא לפה, לבית של הרב מרדכי. והגעתי לשם, והרבנית אמרה, הרב שמואל עכשיו הלך לנוח, שיהיה לו כוח לנעוד. וחיכיתי שעה, שעתיים, אחרי זה הרבנית אומרת, אני רוצה שהרב ימשיך לישון, כי אין לו באמת כוח, אז בוא תישן. ואני פשוט באותו רגע אמרתי, איך אני יכול לישון בבית של צדיק ככה אצל הרב? אבל לא הייתה לי ברירה, כי באמת אחרי הרבה שעה, שעתיים נרדמתי בסוף, ובבוקר הרב רגיל בדרך כלל ללכת לתפילה, יש מישהו שעוזר, אף אחד לא ניגש לרב, לא מדבר עם הרב, לפני התפילה זה רק מכוון לתפילה. הרב עמד וחיכה בפתח של הדלת, חיכה שיצא, לקח אותי למקלחת ומגבת, ועד שהוא ראה שהצטדרתי לגמרי, הוא יצא לבית כנסת, וחזור בבית הכנסת, אני חוזר, הרב ראה אותי בדרך, והכנסתי לאוטו, לא מכיר אותי, שום דבר, אדם שבא לחזור עם הרב, הגעתי לבית, אמרתי, רק שלא יבקש לאכול, אז זה מה שהוא עשה, נכנסתי לבית, הרב אמר, בוא תאכל ארוחת בוקר. אבל זה לא שהוא שלח את האנשים לסדר, היה שם הבן של הרב, הרב מיכאי, היה חייל בצבא, והוא הגיע והוא ארגן את הכל, אבל הרב עמד בכניסה למטבח, כמו שכתוב על אברהם אבינו, והוא עומד עליהם. ככה בדיוק הרגשתי, כן? אני לא הרגשתי מלאך, אבל הרגשתי שהוא אברהם אבינו. והוא עמד ולא ויתר שאני אוכל, הוא אמר, תכינו לו חביתה, תכינו את הזה, ופתאום מצלצלים בדלת, הביאו בורקסים של אנג'ל, הוא הלך והביא את הקופסה, פתח ואמר, זה יותר טרי, תאכל עוד. וככה זכיתי, וגם עד כדי כך כתוב בהלכה, גם ראינו את זה אצל אברהם אבינו, מצוות ליווי שצריך ללוות, כתוב בהלכה, זה כולל את הכל, לדאוג שהאדם יש לו כסף, אז הרב, שאל אותי, יש לך כסף? האמת, הוא ידע, כנראה לא היה לי כסף, פשוט. בסוף נשאלתי, אבל יש לך כסף, הוא לקח אותי לחלון, אמר, אתה עובד בו, לבדת קו 14, מגיע לתחנה המרכזית. את הרב, מכל הגדלות, וראשו נמצא בשמיים, אבל גם בארץ, כל דאג לכל הפרטים, הכנסת אורחים, שאנחנו לוקחים את זה לאורך כל החיים, הילדים שיודעים את זה, אם יש איזו התעצלות אולי, אנחנו אומרים לשוח, חגים, זה ככה, ככה גדול ישראל הכניס אותם.
אבל זה בא ביחד עם אותו מקום, שבו אדם זוכה שהברכות שלו מתקיימות, לא אחד או שניים, יש אלפים, יש כבר 8 ספרים, 7 הודפסו, השמיני בדרך, אלפי סיפורים. אתה אומר אדם שהוא זוכה ומברך וזה קורה. בא אליי שבוע אישה, אומרת לי, 10 שנים באתי לאבא שלך, בירך אותי, לזיווג. חודש לפני שהכרתי את הבעלי, הוא אומר לי, עכשיו את מתחתנת. כל הזמן היה מברך אותי, פתאום הוא גוזר עליי. חודש אחרי זה הכרתי את בעלי והתחתנתי. מישהו אחרי סיפר לי, 14 שנה, השבוע, זה סיפורים רק מהשבוע. 14 שנה הוא אומר לי, לא היה לו ילדים. באתי לרב, הוא אומר לי, השנה הבן. ככה היה. תוך 9 חודשים, אשתי זכתה בהיריון. יש ככה, כמו הסיפורים כאלה, יש אלפים. אני מספר לכם את זה כדי להבין, אם אדם היה אומר לי, רגע, זה אני, אז גמרנו. הכל היה נפסק. כי זה לא הוא. תודה, זה אנחנו, אני מספר סיפורים להבין את הגודל של ההבנה. אדם צריך לדעת שאם יש לו יופי, זה משמיים. יש לו פיקחות, זה משמיים. ויש לו גבורה, זה משמיים. ויש לו מידות, זה משמיים. תעשה הכל משמיים. עם הכוחות האלה, אתה תרוץ תעשה. ואם אדם מתגאה, הלך עליו. הלך עליו. בבית גם כן, אדם, בן אדם לאשתו, בן איש לחברו. אז אצל האבות הקדושים היה גם את השררה הזאת, את העוצמה, וגם את הענווה ואת הפשטות. וגם אנחנו צריכים אותו דבר. אנחנו צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא נותן לנו את הכל. וכמה שאנחנו נהיה יותר בפשטות, יותר נקבל את זה. זה לא הפשטות של להיות קטן כזה אפס, לא? אז איך הוא אומר, אתם תהיו אנשים גדולים, ועשך לגוי גדול. תהיו אנשים גדולים. גדולים בחוכמה, גדולים בפיקחות, גדולים בעשייה, גדולים במידות, גדולים בבנייה, תבנו, תעשו, תהיו העם הכי פיקח, הכי חכם, הכי אינטליגנט, הכי מוכשר, הכי טוב שיש. תהיו הכי מוצלחים שאפשר. אבל אל תתגאו ותהיו עם מידות רעות, כמו שהיה בדור המבול. אנשים זכו להרבה הצלחה, זכה דעתם, התעללו אחד בשני. בדור הפלגה, אנשים זכו לבנות בתים, לבנות מגדלים, זכה דעתם, עשו שטויות. מצרים, קיבלו אינטליגנציה, בנו פירמידות, התחילו לשעבד אחד את השני. זה גרוע. זה גם שקרה בגרמניה. גרמניה הייתה פאר הטכנולוגיה האירופאית, נו מה יצא משם? רשעות ואכזריות. אתה צריך להיות פאר ההצלחה, העם המוכשר ביותר, העם הפיקח ביותר, העם הממציא ביותר, החדשן ביותר, היצירתי ביותר, אבל הענב ביותר. צריך שני הדברים האלה ביחד, את שני הכישרונות, זה הכישרון שאנחנו לומדים מהאבות, מעשה אבות סימן לבנים. כי אם באה הגבורה, לפיקחות, אם זכיחות, זה אסון. זה אסון. כי אם אדם יש לו עושר, והוא זכור, יש לו פיקחות, והוא הופך להיות מידות שליליות, מה עשינו? לא הרווחנו כלום. זה יותר גרוע מאשר טוב. אנחנו מזכירים את המידות האלה כדי לדעת שאצל הכוח הזה, הכוח של השררה, זה הכוח של שרה. ומה אומרת שרה? שרה אומרת, כי לא יירש בן העמה הזה עם בני עם יצחק. זה לא יהיה, לא ביחד. אנחנו לא, אי אפשר. אנחנו וישמעאל ביחד לא יכולים. אברהם אומר לה, למה לא? אפשר, יש מקום, לא חסר. הוא אומרת לה, לא. המידות של ישמעאל הן מידות רעות. הוא מצחק. הוא משחק, מה זה מצחק? חכמנו אמרו, הוא משחק בחיים. החיים אצלו זה משחק. אין לו ערך לחיים. הוא יורה חיצים מכאילו משחק, וזה יכול לפגוע ולהרוג. אני לא רוצה שהבן שלי יגדל בסביבת אנשים שמזלזלים בחיים. לא רוצה. רוצה אנשים שלא מזלזלים בחיים.
לא רוצה אנשים, היא לא רוצה אדם שכשהוא מתעצבן, הוא יורה. הראיה שהוא כזה, שכשישמעאל והגר הולכים, אז כתוב שהגר משליחה את הבן שלה, לא מניחה אותו, משליחה אותו. מה זה להשליך? ותשלח אותו תחת אחד השיחים, ואז היא הולכת הרחק כמתחווה קשת. למה כמתחווה קשת? זה כתוב על ישמעאל שהוא היה רווה קשת. אז היא עושה חשבון כמה מגיע החץ שיורים אותו. נגיד 200 מטר? ישבה ב-200 מטר ועוד אחד. הרחק כמתחווה קשת. למה? מה הפחדה? שהבן שלה יראה עליה חץ. מה זה הדבר הזה? אמא שלך, סחבה אותך, הרימו אותך. אמרת, אני מכירה את הבן שלי. הוא יהיה רעב, יהיה צמא, יהיה פה, יראה עליה חץ. אומרת, שרה, אני לא רוצה שהבן שלי יגדל עם מידות כאלה. אני רוצה בן שיביא ברכה לעולם, בן שיביא אור לעולם, יגדל לידו, ילמד ממנו, הלך כל העם ישראל. יתחיל עם מידות רעות, יתחיל עם זה, גרש את האמה ואת בנה. ככה אומרת שרה, על זה מרוחמנו היה אברהם תפל לשרה בנביאות. כוח הנבואה של שרה היה יותר גדול מכוח הנבואה של אברהם, לכן הקדוש ברוך הוא אומר לו, כל אשר תאמר לך שרה, שמע בקולה. אנחנו חיים בדור עכשיו, בדור שזה קורה. אתם חיים פה בנצרת. ואתם רואים סביבכם את כל בני אגר ובני ישמעאל. ואתם רואים אותם סביבכם. אתם צריכים לדעת דבר אחד, לא להיבהל. למה לא להיבהל? כי התורה אומרת, מעט מעט אגרשנו מפניך, עד אשר תפרה ונחלת את הארץ. אני לאט לאט מסלק אותה מהארץ, עד שתזכה ואתה תנחל את כל הארץ. כך כתוב בתורה. זאת אומרת, אנחנו לא רואים את זה, כי הבן אדם לפעמים לא שם לב. אבל תזכרו, לפני 100 שנה, היה פה 80% ערבים ו-20% יהודים. היום יש 80% יהודים ו-20% ערבים. לא, זה עובדה. אמן זה עובדה. רגע, עכשיו כל שנה, מספר הילודה שלהם הולך ויורד. בטח. ומספר הילודה של היהודים הולך ועולה, וברוך השם כבר מספר הילודה של יהודים עבר את המספר הילודה שלהם. פעם היו יותר, היום הם פחות. כל שנה עוזבים את הארץ, 25,000 ערבים לאירופה, הם מאוד אוהבים, צפון אמריקה, דרום אמריקה, יותר יוצאים בארץ מנכנסים, 25,000 ערבים, כל שנה, נתוני הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, כל שנה עולים לארץ יהודים, 25,000 יהודים. זאת אומרת, אנחנו גודלים יותר מהם, גם בגלל העולים שעולים והיורדים שלהם שיורדים, וגם בגלל הילודה שלנו שהיא יותר מהילודה שלהם. אז אתה לא שם לב, אתה נמצא פה בנצרת, אתה אומר, אני לא רואה הבדל, כי אתה מסתכל מהגובה שלך, מהגובה של בן אדם. אני תסתכל מלמעלה, תראה איך לאט לאט הם זזים, לאט לאט היהודים מתחזקים. אגב, לא רק מתחזקים בזה, הם גם הורגים אחד השני הרבה. כי הם, כמו ישמעאל, מזלזלים בחיים. מזלזלים בחיים, מי שרואה אותם איך שהם יורים בחתונות. זה זלזול בחיים. מה אתה יורה? מה זה אתה יורה? זה יכול לפגוע במישהו. מה אתה יורה? כמו ישמעאל, יורה חיצים. כמתלעלה יורה חיצים. מה אתה יורה? מה אתה נוסע בפי בשיגעון? נוסע בזהירות. מה אתה מתרגז על מישהו? זורק אותו מהגג. מתרגש מישהו יורף לו את הראש. מה זה הדבר הזה? איזה התנהגו? אין לכם ערך לחיים? תכבדו את החיים. הם לא מכבדים את החיים שלהם.
יכבדו את החיים שלנו. לכן אומרת שרה לאברהם, אני לא רוצה לגור ליד אנשים כאלה. אתם בנצרת צריכים לדעת, לא להיבהל, הם הולכים וקלים. לאט לאט, כמו שהתורה מבטיחה, מעט מעט הגרשון הם מפניך. לאט לאט הם הולכים וזה, אתם, היום אנחנו 80% יהודים, 20% ערבים. הילדים שלכם כבר, זה כבר יהיה 90% יהודים ו10% ערבים. ואם נזכה, אז יהיה יותר מהר. אבל זה הדבר אחד שנזכור. דבר שני, לא רק הכמות, יש גם האיכות. מה זה האיכות? האיכות זה... יש היום בעולם מיליארד מוסלמים. מכל המיליארד מוסלמים האלה, כמה פרסי נובל יש בעולם? כמה פרסי נובל הם יוציאו? לא, שתיים, שלוש. אחד ערפאת, אחד סאדאת. עוד כמה. זה מה יש להם. ממיליארד אנשים אין כלום. סיפר לי השר אורי אריאל, פגשתי אותו השבוע, אומר, הגיע אליו אחד האנשים העשירים ביותר בעולם, אולי העשיר מכולם. אומר, זה אחד שיש לו ארגון שנקרא אליבאבא. זה מכירות דרך האינטרנט, אלי אקספרס. אומר, הם, השווי של החברה שלו, באינטרנט אתה פותח, 500 מיליארד דולר. חובד. עשיר. יותר מביל גייטס, יותר מאחרים. עשיר, עשיר. הוא אחד העשירים בעולם. גם הישראלים הוא עשיר. גם הישראלים. גם הישראלים. הוא אומר, התקציב שלו כמו תקציב המדינה כמה פעמים. זה כזה הערך של החברה שלו. הוא בא לישראל. אבל בשביל מה באת פה? הוא אומר, אנחנו 1.5 מיליארד סינים, לא מצליחים להמציא מה שאתם הישראלים ממציאים עם ה-6.6 מיליון שלכם. איך אתם עושים את זה? איך אתם מצליחים כל מה לחדש ולהמציא ולחדש ולהמציא? איך אתם עושים את זה? מאיפה זה בא לכם? מאיפה בא לכם? אני אומר, אני יכול בכסף שלי לקנות הכל, אבל לא את החוכמה שלכם. לא את החדשנות שלכם. לא את היצירתיות שלכם. אני יכול לקנות מטוסים, אוניות, הכל אני יכול לקנות, אבל זה דבר חומרי. איך אתם מצליחים לגדל דור אחרי דור, דור אחרי דור ילדים כאלה פיקחים וחכמים? איך אתם מצליחים? זה הגמרא שלכם? זה המשנה שלכם? זה התורה שלכם? מאיפה אתם עושים את זה? מאיפה זה בא לכם? מאיפה זה בא? זה בא מהאימהות. שמחנכות הילדים עם אומץ, עם ביטחון, עם אהבה, עם חיבוק. כל אימא נורמלית לקחת את הבן שלה ואומרת לו, הנה, תראו איזה גאון. לא? איזה פיקח. הוא בן שנה, הוא בן יומיים, הוא לא יודע לדבר בכלל. איזה בן גאון, איזה בן חכם, איזה בן פיקח, איזה בן יפה. מה בעלה אומר לה? איפה את רואה גאון? אומרת לו, לא, אני אובייקטיבי, תסתכל. הוא גאון. לא? ככה זה? אם הבריאה ככה עושה. מה, היא טועה? לא. לא, היא לא טועה. ככה גדלים גאונים. ככה גדלים פיקחים. ככה גדלים חכמים. כשאתה יודע להוציא את ה... מתוך העת את החוכמה שלו. אתה מאמין בו. רבה אמונתך. אתה נותן לו, תן לו, תן לו, ואתה גם מחנך אותו. אתם יודעים, דבר פלא. לפני 200 שנה, כמה אנשים בעולם היו יודעים קרוא וכתוב? לפני 200 שנה, התשובה היא 10%. 9 מתוך 10 לא ידעו קרוא וכתוב. יעני 9 מתוך 10 בורים ועמי ארצות. כמה בעם היהודי ידעו קרוא וכתוב? 10 מתוך 10. למה? כי כתוב בתורה
ושננתם לבניך, נכון? ילד, ילד, ילד מתחיל לדבר, אבא שלו למד אותו, תורה, ציפה לנו משה, א', ב', אז עשר, אולי תשע מתוך עשר לא כוח טוב. ככה בעם ישראל היחידי בעולם שמצוות חינוך היא מאלף, עוד מתקופת רבי יהושע בן גמלה, תקופת בית שני, היו בעם ישראל בתי ספר, זה חוק. אין, אין, אין היום, אין עיר בעם ישראל, תפתח בגמרא, שאין בה תלמוד תורה ואין בה חיידר ואין... אבל בעולם, עד לפני 200 שנה, רק שכבה קצנה של 10% היו לומדים קרוא וכתוב. כל השאר היו בורים ועמי ארצות. מי שלא יודע קרוא וכתוב, הוא לא יודע כלום. לפני 200 שנה התחיל העולם ללמד להתפכח. לפני 100 שנה, 30% בעולם ידעו קרוא וכתוב. היום, 86% יודעים קרוא וכתוב. אומר הזוהר, למה זה קורה? אומר הזוהר מלפני 2000 שנה, כותב רבי שמעון בר יוחאי, דע לך שבשנת תפרש, דהיינו 1840, יתחיל מהפכת החוכמה בעולם. ייפתחו שערי החוכמה. אנחנו נוקב את התאריך, וזה קורה. כך אומר רבי יהודה בזוהר. אומר, למה ייפתחו שערי החוכמה? כי אנחנו צריכים להביא את העולם למדרגה של מלאה הארץ, דעה את השם, כמיים לים מכסים. אז אם אנשים לא יודעים קרוא וכתוב, איך מלאה הארץ דעה את השם? אם אנשים, הראש להם ככה, איך מלאה הארץ דעה את השם? אם אדם יודע קרוא וכתוב, הוא מתחיל להבין, הוא מתחיל ללמוד, הוא מתחיל לפתוח את העיניים, הוא מתחיל להתבונן, מתחיל להסתכל, להתפכח, השכל לא נפתח, הוא מתחיל לקלוט, אז הוא יכול להכיר גם את השם יתברך. אבל אם הוא לא יודע כלום, איך יכיר את השם יתברך? אומר הזוהר, בשנת תפרש, 1840, יפתחו שער החוכמה בעולם. ואנשים יתחילו ללמוד, לקרוא, לכתוב, להתבונן, לחקור, להמציא, לגלות. ממתי המציאו את החשמל? גילו את החשמל, את המצלמה. ממתי? זה כל המצאות של השנים האחרונות. ממתי יש לה... כל המצאות שמקיפות אותנו. זה הכל המצאות של השנים האחרונות, מזגנים, ממתי יש? ממתי יש טקסטיל? ממתי יש? תרופות ממתי יש? אספלט ממתי יש? מכוניות ממתי יש? לא מדבר על מטוסים ממתי יש? זה הכל המצאות של השנים האחרונות שכשקדוש הוא פתח שערי חוכמה בעולם, כדי שיתקיים בנו מלאה הארץ דעה את השם כמיים לים מכסים. אנחנו זוכים את זה בשביל שהעולם יזכה באמת, יזכה באמת להגיע למדרגה הזאת של חוכמה ש... אבל זה התפקיד שלנו ללמד את העולם. נכון, זכינו להיות לפני כולם, אבל החוכמה הזאת היא חוכמה שנועדה לקדם את העולם קדימה. מי שזכה, הראשון שזכה, זה עם ישראל. ולכן שרה אומרת לאברהם, אני לא רוצה את ה... ילד הזה, את ישמעאל, שהוא, החיים בעיניו זה הפקרות. חכים? טוב, נעצור. אנחנו רוצים אנשים שאוהבי חיים, אנשים שהחיים יקרים ביניהם, שאנחנו מכבדים אחד את השני, שמכבדים את החיים, שהמקום הוא, שהם חיים במקום מלא חיים. אני רוצה לברך אתכם. רוצות ברכה? אז תעמדו. אמן. אני אברך אתכם. אני אמנה כל אחת ואחת מכם שליחה. כל אחת, תשים שתי ידיים על ראש חברתה. שתי ידיים, אחת על השנייה. כולם, כולם, שתי ידיים, שתי ידיים, לא עד אחת, שתי ידיים, שתי ידיים. ותברכו על הראש, על הראש. מי שברך. אחת על השנייה, לא עליה. מי שברך, נו תגידו אחריי. שתי ידיים. תגידו, נו, שימו שתי ידיים עליה. אה, בדיוק, ככה. תגידו, מי שברך. אמותינו. הקדושות והטהורות. שרה.
רבקה, רחל ולאה. הוא יברך את חברתי בבריאות, בשמחה, בהצלחה, בלב טוב. תמשיכו, תברכו, תברכו. עוד, עוד, עוד. עוד, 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 עוד. תברכו אותה גם, תברכו אותה. אותה, אותה. וכן יהי רצון ולומר, יהי רצון שתהיה לכם ברכה ענקית לכל אחת ואחת מכם, לכל נצרת, שיהיה תקיים בו מעט מעט הגשון מפניך, שתזכו לקנות דירות, להקים, לחזק את הישיבה, את הגרעין, את הרב, את הרבנית, את הילדים שלהם, שהקדוש ברוך הוא יברך את כולכם, את הבעלים שלכם, את הילדים שלכם, כל המשפחה כולה, וכן יהי רצון ולומר אמן.